יוקרן הסרט של הבמאית ציפי ביידר, 4 אבות הוא נקרא, נכון? הבן של אבא, סליחה. מדבר על 4 אבות שאיבדו את ילדיהם במלחמה האחרונה בעזה. בואו נראה קטע קצר מהסרט המרגש הזה, הנה. אני לא עברתי את קו המדרגות כאן. קצת כואב שרק אחרי שעוזי נהרג, עליתי לראשונה לחדר שלו. וכאב לי שהוא לא הספיק לארח אותי שם. אני עדיין תקוע, ואני מרגיש שהפצע עדיין לא הגליד. פצע הגירושים. וכל מה שעבר על הילדים. מאוד חשוב לי לפתוח את זה. וזה משהו שפספסתי עם עוזי. וזה כבר לא יהיה. יש לעוזי פה תמונה שהוא עומד עם הנשק, חצי גוף, בריון, רק עם מכנסיים, ומכוון. עכשיו אני מבין שזה לראי, כי אני לא ידעתי לאן הוא מכוון. הוא כיוון את הנשק, כנראה הוא תיקן את העמידת מוצא שלו. דרך התמונה אני דמיינתי איך נראה החדר. עוזי ככה היה עולה באגרסיביות של מגיסט, טק, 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 עולה לחדר, ואז פתאום היו שומעים את צלילי הכינור. עכשיו, זה היה בצבא. מה שלמען בסיפור של הבחור הזה, זה האבא הזה... עופר מנדלוביץ'. עופר מתכתב איתם בתקופה נורא ארוכה. 2 אני חושב, משהו כזה. והוא יומיים לפני שעוזי נהרג, הוא סימס לנו תוך כדי אחד המשדרים המשוגעים של המלחמה, שהוא ביקש שנרגיע פה את כל המתלהמים לגבי זה שהמצב בעזה הכל בסדר וצה"ל שולט, ויומיים אחרי זה הבן שלו נהרג, היום ב9. תמיד מדברים על כאב של אימא, האבות כואבים באותה מידה. הערב 4 אבות ידברו. חברים, אנחנו לפני סיום. מחר ערב יום כיפור, אז אנחנו רוצים להתנצל בפניכם על כל הדברים הרעים שעשינו לכם, אם עשינו כאלה.